ברוכים הבאים לוועידה השישית לעסקים קטנים ובינוניים. אנחנו שמחים לארח כל שנה את מיטב הדוברים הבכירים בתחום ולתת לכם, בעלי העסקים הקטנים, מענה לכל הצרכים והקשיים שיש לכם. מקווה שיהיה לכם יום פורה ומענה ותיהנו בוועידה. כנסים מהסוג הזה הם כנסים מאוד מאוד חשובים להעלת מודעות. בכנסים האלה נחשפים נתונים שהציבור לא יודע עליהם, לא מכיר אותם, כמו אחוזי אשראי שהם מקבלים, בעיות של רגולציה. אני חושב שהכנסים האלה זה המקום להעלות למודעות את הבעיות האמיתיות שלהם, וכמובן גם לפתור אותם. אנחנו ראינו הזדמנות אדירה בלהשתתף בכנס שמעודד עסקים קטנים ובינוניים. כי אנחנו, כמו כל השאר, מבינים שעסקים קטנים ובינוניים הם מנוע הצמיחה של הכלכלה הישראלית. עסק מצליח, ההצלחה שלו היא ההצלחה של הבנק. תודה רבה. מינגלינג והתחברות ושיתופי פעולה שמייצרים חיבור עסקי והצלחות עסקיות, ואחר כך גם שהממשלה והבנקים וכל הגופים הגדולים מתקרבים לעסקים ומייצרים איזושהי רמת הידברות משותפת. מגזר העסקים הקטנים והבינוניים בישראל באמת סובל מאיזשהו אבסורד. מצד אחד תרומתו הגדולה למשק, ומצד שני הוא זוכה להזנחה ולחוסר תשומת לב. אם באים פה פוליטיקאים יהיה איזשהו סיפור יחצני, יש סיכוי שאולי ההתייחסות תהיה שונה.